יש דברים מרובים חשובים בעולם. החשוב מכולם הוא ביתו של אדם. וכמו שאדם מאדם הוא שונה, כך שונים הבתים שאותם הוא בונה. יש בית שהוא כמבצר על ההר. יש בית והוא כארמון מפואר. אך לא העיקר הוא ארמון או בקתה, חשוב הוא הבית שבנית אתה. כי בית אינו רק בית וקירות. כי בית אינו רק צירוף של דירות. כי בית אינו סתם מבנה של ביתון, כי בית מעניק הרגשת ביטחון. כי בית הוא פרח, שולחן עם מפה. כי בית הוא ילד, ראיה מצפה. כי בית הוא גג ופינה חמימה, וברית כרותה בין אדם לאדמה. על כן כה חשוב להזכיר ולזכור, כי על בית צריך להגן ולשמור. כי רבים דברים יקרים בעולם, אך אין כה יקר כביתו של אדם. כמו האדם נגדע, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה. כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה. ואתם שואלים את עצמכם מה עושה איש הקרבות הזה בתוך הזירה. ובכן, זהו החלק הבא של המופע שלנו. גדעון רסקי מוכן שוב לדהור, הנה הוא בא על אנג'ליקה. בבקשה, שימו לב, הרומח, נינץ, בוודאי, מחיאות כפיים. איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה. אהבתי וגם שנאתי, טעמתי מזה ומזה. קברו אותי החלקה של הפאק, אומר לי בפה, כמו עץ השדה, כמו עץ השדה. שלום, בוקר טוב. שלום. יש לנו עכשיו קבוצה של פרשים שאנחנו רוכבים לזכרם, ומקווים שלא כל כך מהר הקבוצה הזאת תגדל, אבל לא יעזור לכולנו, כולנו נלך באותה דרך. הפרשים בשמיים והפרשים על הארץ ממשיכים לרכב. אתם חלק מזה. ורד. תודה לכם. זכר גדעון, ואחרי זה נעניק מגן לסעדה ונמשיך בטיול. פרשים מכל הארץ, ברוכים הבאים. זה הבית של גדעון, זו המשפחה של גדעון, ואנחנו כולנו, הבנים, התלמידים, ממשיכי הדרך. הראשים הצעירים עם השערות, לא עם הקרחות, אלו הם שממשיכים וימשיכו לרכב על סוסים במורשת. אנחנו מעדיפים כל אחד את הסוס שלו, את הסוסות שלו, אבל לאהוב את הארץ בעזרת הסוסים. ברוכים הבאים להצדעה לגדעון. הציוד שיהיה מסודר, הסליחות בציוד. לגשת.
רצף. נראית יפה. אני הייתי צריך לשרוף אותה גם כן. להתראות, ביי. טיול שמתקיים היום לזכרו של גדעון הוא טיול במסלול סופר טיפוסי. כשהיינו באים לטיולים של יום אחד, זה היה אחד המסלולים הקבועים. זה היה מסלול שהיינו נוהגים לרכב בו כשהיינו ילדים. זה היה מסלול שרכבנו בו כנערים בימי הקיץ אחר הצהריים, כשהיינו מקבלים פרדות או חמורים מעיקרי המושבה כתמורה לעבודה בטבק שביצענו בשבילהם לפני הצהריים, וזה היה מסלול שרכבנו אותו ב-15-20 השנים האחרונות בתדירות גבוהה מאוד. גדעון מאוד אהב את נחל ראש פינה. זה נחל שהייתה לו בו גם תקופה ארוכה שהוא החזיק שם עדר בקר לבשר. הוא מאוד אהב את העלייה לביריה ומשם לחוות בת יער, והוא מאוד אהב את האזור של הכפר קבע שנושק לחווה של עודד ינאי ומשם לאיילת השחר. הטיול הארוך האחרון שעשינו, זה היה טיול שעשינו ממש חודשים ספורים לפני שהוא עבר את הקטיעה הראשונה. יצאנו לטיול הזה קולר, גדעון, אפשה ואני, והייתה לנו עוד מלווה שהייתה מבשלת בטיול. הגענו עם שני רכבים, עם הסוסים ועם מזון ומים למספר ימים למסעדה של קושי בקילומטר 101. לנו שם בלילה ומשם יצאנו לרכיבה דרך נחל נקרות למכתש רמון עם שינה בדרך, עם ארוחות בדרך. חוויה שהייתה אחת המאלפות שהיו לנו בשנים האחרונות. חבל מאוד שזה היה אחד הטיולים האחרונים שגדעון השתתף בהם. ההוואי בטיולים האלה היה בתה והקפה שהיו מבושלים בהפסקות. הטיולים האלה היו מלווים בסיפורים וצ'יזבטים עד אינספור, בערבים נוסטלגיים לאור המדורה, עם שינה ליד המדורה, ליד הסוסים, כאשר תמיד אחד ער שדואג להבטח את הנוכחים ואת הסוסים. אנשים רבים שהשתתפו בטיולים האלה מחוץ לחבורה הקבועה של אנשי איילת השחר, נאות מרדכי, כפר בלום וראש פינה, היו חיים ברנב, היו חלק מרוכבי המזבלות שהייתה החבורה שרוכבת בפארק הלאומי, היו כל מיני חברים אחרים מעמותת הסוס הערבי בתקופות יותר מאוחרות, וכמובן הייתה החבורה מחדרה שהייתה שותפה קבועה בנושא הזה. אני אמנם לא שייך לגלילים, אבל הצטרפתי לטיולים האלה ומאוד נהניתי לצאת עם החבר'ה מהגליל, מעכו, אחרי 3 שבועות של קורס מדריכי רכיבה עייפים, פצועים וחבולים, יחד עם גדעון למסלול של עוד יום, יומיים, לפעמים 3. לא היה לזה תוכנית ולא ידענו אף פעם כמה ימים. אני חייב להזכיר שלא היה מקום שעברנו בו, שלא היה בו איזה בדואי שגדעון ידע בדיוק איפה הוא חי, הכיר את כל ההיסטוריה המשפחתית והכלכלית שלו, והיה מביא אותנו לשם לביקור שלפעמים היה מסתיים בחנייה של חצי יום או אפילו לילה באותו מקום. הגענו למאהל, הוציאו קריות, הוא טיפל בבדואים כמו שהוא יודע לטפל, במילים שרק הוא יודע, והיה לנו אירוח של 5 כוכבים בלי שמישהו תכנן את זה בכלל, וזה רק גדעון היה יכול לעשות. למחרת על הבוקר תה טוב ופינוק טוב של הבדואים, ויצאנו הדרך עד לוואדי חמם, ושם שוב פעם פינוק ושוב פעם אירוח, ואני לא חושב שגדעון תכנן את זה, אבל זה היה גדעון.
פשוט אהב לטייל, והיה כמו אבא שלנו בטיולים. לא ידענו לאן אנחנו הולכים, אנחנו אחריו. יוצאים בבוקר, הולכים, מגיעים, לא מגיעים, ישנים בדרך. ומסתבר שלא היו לו בעיות, הוא הכיר את השטח כמו כף היד שלו, והוא גם כן הכיר את תושבי הכפרים הערביים. אם זה היה עניין של אכברה, אז הוא והשייח. אם זה היה עניין של הבדואים באזור, הוא הכיר אותם. כשהגענו לחורפיש למשל, שזה המסלול עבר דרכם, אז היו לו גם כן שם ידידים. בעצם אפשר להגיד שבזכות גדעון, זה הוא שפותח בשבילי את כל הגליל. הוא הכניס אותי לאווירה של האזור, של האנשים, ועל זה אי אפשר לשכוח. זכורה לי התמונה של גדעון יושב תחת עץ, כשהסוסים קשורים על יד בהר דוב. רכבנו שם 5 חבר'ה, יום שלם של רכיבה, זה היה משהו בלתי רגיל. וגדעון יושב, נשען על העץ, הסוסות קשורות בצד, וגדעון מספר סיפורים מימי השמירה בגליל המערבי. ומה אתם יודעים מה זה סוסים? פעם היינו הולכים על סוסים, אבל החופש לצאת החוצה ולרכב ולפגוש חברים, ולפעמים לשבת על יד הקירה עם הבשר, לספר סיפורים, זה היה גדעון. כותב צבי, גדעון אחי היקר, גדלנו, אסף אני, הדסה אתה ויאיר, בבית הורנו, בית עיקרים קשי יום, והיינו כולנו מאושרים במעט שהיה לנו. אי אפשר שלא להזכיר בנשימה אחת עם שמך את אהבתך הגדולה לסוסים. אתה ידעת את שפתם. אין כמעט שעל אדמה ברחבי הארץ, עליו לא דרכה סוסתך. רבים מרוכבי הגליל חייבים את אהבתם זו לך. בעל כישרון נדיר בהתחברות לאנשים, לב טוב, איש חזק, סלע מסלעי הגליל. תמיד היה לך איזה סיפור טוב כמעט על כל דבר. הרבה חברים היו לך, את חלקם תפגוש למעלה. את חיים בר-לב, אברהם פילץ, אביגדור יוסיפון, חיים לבקוב ועוד רבים ויקרים. גדעון נולד ב-1933, דור רביעי בארץ מצד אמו ציפורה, למשפחה ממייסדי ראש פינה. למשפחה הייתה נחלה וכן חווה חקלאית גדולה במקום שנקרא מוג'אווז. ב-1926 עברה המשפחה לגור בשטח החווה במטרה לאבד את האדמה ולשמור על הרכוש. הוריו של גדעון, לאחר תקופה קצרה בעיר יפו, חזרו לגליל והצטרפו למשפחה המורחבת במוג'אווז, עד שנאלצו לעזוב בעקבות מאורעות תרפ"ט 1929. החווה הותקפה מספר פעמים, נשדדה ולבסוף נשרפה כליל, והמשפחה חזרה לגור במושבה הסמוכה, ראש פינה. עם שלא מאבד את אדמתו, הוא לא יישאר אף פעם בארץ שלו. מי שמאבד את האדמה שלו זה הארץ שלו. וזה מה שהיה כשסבא שלי בא, הוא אמר צריך לאבד את האדמה ולאכול ממנה לחם. לכן נשארנו פה. זהו. כשסבא החליט לקנות אדמות בגליל ג'אוני ולא לקנות חולות תל אביב, הוא ראה את העתיד. הוא ראה שאנחנו נשב פה על אדמות אלה, נחזיר את הילדים מרמת השרון, נחזור בעצמנו, ונעבוד ביחד ונאבד את האדמה. אני יושב פה כבר בטח איזה 45 שנה. לפני כן נשאר אבא שלי וסבא שלי. אני עוד ראיתי עיזים של סבא שלי פה באזור. מה זה רע נקרא להיות ראש פינה? אני מבין שאתם פה מרגישים שאתם על הגובה. לא לזה התכוונתי. לפעמים יש מצבים ששמש טופחת על הראש, ואז אנשים קצת מקבלים לחץ. זה מה שקרה, אתה תראה את אנשי עמק ירדן, לעומת זאת אנשי הגליל. אנשי עמק ירדן הם אנשים נורא טובים ונורא בסדר, אבל מה לפעמים השמש טופחת להם חזק על הראש, ואז יש להם בעיות, הם בלחץ. אנחנו לא. הגליל בידינו, הארץ בידינו, אנחנו מחזיקים בזה. והערבי אומר, רזק ביד אל-מתולי. הרכוש בידי זה שמחזיק בו. זה פתגם ערבי ידוע.
אביו של גדעון, אהרון, יליד רוסיה, נשלח על ידי הוריו לארצות הברית. לאחר שהות של מספר שנים, התנדב לגדודים העבריים, בגדוד שהוקם בארצות הברית. במלחמת העולם הראשונה, השתתף בכיבוש עבר הירדן המזרחי, השתחרר מהצבא ונשאר בארץ, והיה לנותר הראשון במושבה. במשפחה היו 5 ילדים, אסף, צבי, הדסה, גדעון ויאיר. אסף נפל במלחמת השחרור, והדסה נפטרה לפני מספר שנים. גדעון היה ילד מאוד אסרטיבי, הוא היה מאוד דומיננטי בכיתה, הוא היה מאוד ילד טבע. בית ספר זה לא היה בראש מעייניו. היינו מבקרים לפעמים בבית הספר, אבל בכל הזדמנות שהייתה לנו היינו נעלמים משם. היינו נוהגים לתפוס סוסים של הערבים שהיו במראה על הגבעות מסביב לבית הספר ולרכב עליהם, כמובן ללא רשות, בלי יוקף, בלי רסן, בלי שום דבר. גדעון, כמו שאמרתי, היה ילד טבע והייתה לו אהבה גדולה מאוד לחמורים, לסוסים ולכלבים. אני זוכר שבתקופת הילדות הקמנו חבורה שקראנו לה חבורת שודדי ערים. החבורה הזאת נהגה לקחת את הכלבים, להסתובב בשדות, לרכב על סוסים וחמורים, כמובן שלא ברשות הבעלים, ולהתקוטט עם הנערים הערבים שגרו בג'עונה מעל ראש פינה. גדעון היה טוב מאוד ביידוי אבנים. במסגרת המלחמות שלנו עם הנוער הערבי, היו לנו ימים של חילופי אבנים שנמשכו שעות. ובנושא הזה גדעון היה צלף. הוא היה יכול לפגוע באדם בטווח של 50 מטר בלי בעיות. גדעון רסקי לא פוחד מאיש. בצפון יודעים שעם משפחת רסקי לא מתעסקים. כשביקשנו ממנו את תמצית הפרקים הקודמים, קיבלנו מן האיש על הסוס תשובה גלילית טיפוסית. בערבית אומרים מה חד יאחוד נר מן ג'הנם. בעברית זה אף אחד לא רוצה לחפש אש מגיהנום. והמבין יבין. בתקופת מלחמת העולם השנייה, בעיקר כשהתחילו הפעולות של ההגנה, האצ"ל והלח"י, אנחנו היינו מאוד צעירים, וכמובן שלא נתנו לנו להתקרב לנושא הזה, למרות שמאוד שאפנו להיות מעורבים בזה. ובמסגרת המעקבים שלנו אחרי אנשי פלוגת ביתר, שהיו אנשי אצ"ל ואנשי ההגנה מראש פינה, אחיו הבינוני של גדעון, צבי ואחרים, היינו רואים בדיוק איפה הם מחביאים את הנשק. היינו יכולים לבוא אחר כך למקום, לסליק, להוציא את הנשק, לשחק איתו, לקחת אותו ליום לכיתה, להחביא אותו בכיס, כל אחד עם אקדח בכיס, ואחר כך להחזיר אותו בלי שאף אחד ידע על המחבוא. גדעון סיים בית ספר עממי בראש פינה. כנער הצטרף להכשרה צעירה של הנוער העובד ועבר לקיבוץ גבעות זייד לפני פרוץ מלחמת העצמאות. שם הוא מתוודע למשפחת זייד שאימצה אותו, ובמיוחד יפתח. בקיבוץ הוא מכיר את סעדה, לימים אשתו. גדעון וסעדה מתגייסים ביחד לצבא, ליחידת נחל שנקראת הכשרת אלומות. אחרי 3 חודשי טירונות הם עוברים לאלומות. כשההכשרה משתחררת, הם עוברים ומתגברים את קיבוץ ראש הנקרה כגרעין. שם הוא נושא את סעדה לאישה ועובד במשק כשומר שדות. גדעון ומשפחתו עוברים לקיבוץ סוללים, וגם שם הוא עובד כשומר שדות. לאחר כמה שנים, המשפחה עוברת לראש פינה, והוא עם קבוצת צעירים מראש פינה, רובם יוצאי קיבוצים, מקימים את ההרחבה החקלאית המבוססת על מטעי נשירים. גדעון לא מסתפק בזה, הוא מקים עם עוד מספר חברים עדרי בקר, צאן וכן גידול וטיפוח סוסים ערבים. בשנים 98-99 נבחר לכהן כיושב ראש עמותת הסוס הערבי בישראל. לפני קום המדינה עוד, גדעון היה אחד האנשים הבולטים כשהיו צריכים לקחת חוליה, לבצע משהו, לפוצץ גשר או לקלקל דרך או לעשות עוד איזה מעשים טובים, אז גדעון תמיד היה בקבוצה הזו. במלחמת השחרור
אז הוא השתתף בהרבה פעולות שלא כתבו את זה אז בעיתונים, אבל יש לו חלק גדול על פינוי או ניקוי, או תקראו לזה מה שאתם רוצים, טיהור השטח. יש אופי לסוסים? ודאי, ודאי. בדרך כלל אופי זה גם תלוי בבעל הבית. בעל הבית, אומרים שאין סוס משוגע, יש בעל הבית משוגע. זה כמעט 90% נכון. וואו, פסיקי. גדעון רסקי מוותיקי ראש פינה הוא חובב סוסים ערביים טהורי גזע. זו סוסתו האהובה קסומה. שמע, זה דברים שאני לא יודע אם אפשר להסביר אותם הרבה, אבל זה עצם זה שאתה בדחיות, תשתגט עליו, שולט פה, אתה מרגיש עוצמה. כשאתה יושב בסוס כזה, אתה מרגיש עוצמה בכוח, לא כמו שאתה יושב באוטו. כשגדעון היה מתקרב לסוס, הסוס לא היה זז. הוא היה מדבר איתו, אומר לו כמה מילים בערבית, והוא ידע שהסוס שלו. הידענות שלו בסוסים זה היה דבר שאתה לא פוגש אותו בכל מקום. את כל תורת הסוסים והידע שחדרו אליי עמוק עמוק לנשמה, זה למדתי מגדעון ישירות. בן אדם היה מסתכל פעם אחת ויודע בדיוק מאיפה צומחות הרגליים, מה יהיה בעוד 10 שנים. הייתה לו טביעת עין בלתי רגילה, מיוחדת, לאדם שגדל עם סוסים ועם עין מאוד מאוד חדה, מאוד חדה. במשך השנים הוא למד הרבה מאוד על סוסים בצורה לא פורמלית. הוא היה אוטודידקט, והוא למד גם מחוש הראייה שהיה לו, גם מספרות שהוא קרא, והרבה מאוד מאנשים אחרים שהוא דיבר איתם ושמע והטמיע את מה שהוא שמע מהם. כשנסענו איתו לגדה המערבית לבחור סוסה למנחם, זו הייתה נסיעה בלתי נשכחת. ועברנו בין כמה אנשים, וכל אחד הציג את הסוסה שלו. הגענו לאיזו סוסה שאומר, ברגע שהוא ראה את הסוסה הזאת, הוא אמר, הסוסה הזו חרשה בסלעים, חרשה בין הסלעים. את הסוסה הזו כדאי לקחת. סוסה קטנה, לא מרשימה. אבל כמו שהיא לקחה את הרוכב עליה, אף סוס אחר לא לקח. בביטחון, בלי להסתכל בסלעים, בלי ליפול על האבנים, בכל מקום. וזה היה גדעון, זו הייתה טביעת העין של גדעון. אחד משופטי הסוסים הערביים הטובים ביותר, למרות שהוא לא למד את נושא השיפוט בשום בית הספר, ולא קיבל שום הסמכה שלאחר מבחנים, אלא קיבל הסמכה לאחר ביצוע עבודה מעשית בשטח, שכולם התפעלו מהאיכות שלה. בצעירותו או בבחרותו, גדעון עסק הרבה מאוד בנעיצת רומחים. מדליה היה מצטיין בנושא של נעיצת רומחים בתחרויות של משטרת המנדט, ובתקופה יותר מאוחרת מדליה הכניס אותו לנושא הזה, וזה מאוד מאוד תפס אותו. وقد نال أكثرها كيبوتس شعر هاجولان. وفي المراتب الثانية فاز كل من كيبوتس جذعت حييم ومزرعة شتاير. أما غير المحترفين فكان أوج النشاط بالنسبة إليهم غرز الرماح. בין עצי הדולב בבית הרוכב ממשיכה רוחו של גדעון לנשב, וחברי הפרלמנט עוד ממשיכים לנפנף. וגדעון שהיה יושב פה, זה המקום הכבוד של גדעון, ישב איתנו מהבשר הזה, מהטלה. כשהיה מגיע אורח מכובד, גדעון לימד אותנו שמגיע אדם מכובד, אירוע חשוב, שוחטים טלה.
הוא אמר שהוא לא ממליץ, הוא מומחה. יושר, כמו שאלה גדעון, וחברות, זה קשה להסביר בכלל. מתי שיש בעיה, מתי שיש צרה, לא חשוב, אם זה באמצע הלילה, זה קר, עם גשם או משהו, אז הוא לא שואל שאלות, הוא בא. לא היה לו עניין של זמן שהוא היה צריך לעזור למישהו. בשביל לעזור למישהו שהוא ראה אותו כחבר, אני לא יודע, אצלו חבר וכולם חברים. מי שאהב סוסים הוא היה חבר שלו, חד וחלק. על דברים קטנים אי אפשר לסמוך עליו, שהוא יענה לטלפון, שיענה למכתב, שהוא יזכור משהו, אבל ברגע שזה משהו חשוב, משהו גורלי, אז אין מה לדבר. גדעון היה שם. גדעון פתח לי את האפשרויות להאחז בגליל ולעלות לרמה, וכל הדברים האלה עשיתי בעזרתו, תחת כנפיו. שאומרים לפעמים על מישהו, מלח הארץ, אין הרבה כאלה. אז הדמות שתמיד היה מצטייר בעיניי, זה היה גדעון. שאצלו הרכיבה, אנשים רגילים לא יכולים להבין את זה בכלל. כאילו, מה זה? אבל זה סם החיים היה אצלו. גדעון רסקין, איש הצפון, איש ראש פינה, ואיש סוסים ותיק וידוע לכולנו. בעלייה לבית הקברות עצרתי בצד והוצאתי מתוכי את מה שהרגשתי, וקראתי את זה על הקבר הטרי של גדעון. כולנו בבית ספר, בית ספר של החיים, וכולנו מורים לאורך הדרך המובילה בחיים, ולאורך הדרך מורים ופנסים. אני בחרתי יחד עם אחרים בגדעון למורה, מורה בבית הספר לחיים בתחום שנקרא חופש ומולדת. וחלק מכל זאת אהבת חייך גדעון, הסוסים הערבים, אורחות החיים, עם הארץ, איש מיוחד במינו, אוהב חופש ועצמאות. לאורך כל הדרך הלכת לי מורי ורבי, ובין הפרשים הרבים הסובבים וממשיכים את דרכך על גב הסוסים, קבע פנס לאורך הדרך. אבל האור ממשיך ומאיר, ואנו נמשיך במורשתך
ונרכב בנופי ארצנו ושמך בפינו, עם הזיכרונות לדור יבוא, מהפרשים והממשיכים.